הסדנה הכלכלית שנפתחת כאן הערב היא אולי אירוע בסדר גודל עולמי, אבל את האזרח הפשוט בבחרן זה לא ממש מעסיק, למעשה, רובם לא שמעו על כך כלל. We are a journalist from Israel. The people here, he don't like for Israel. The people original here, he don't like it. Why is that? Because there's the people here, Bahraini people is Muslim, and there's an... Israel also is a non-Muslim and take the Palestine. זו פעם ראשונה מאז ימי אוסלו שעיתונאים ישראלים מורשים להיכנס לבחרן. בכניסה לשוק הגדול של מנאמה אנחנו פוגשים את עזיז. הוא סוחר מקומי ודעתו עלינו תואמת את הנרטיב המקובל בקרב הציבור במדינות ערב. This for Islamic area, this Arabian place, not for other people. Sorry, I am very sorry for Do we need to feel not safe here, or it's we are welcome here? Any people here came here, but it's safe. It's no any problem. הבחרינים לא רצו שיגיעו לכאן המוני עיתונאים, לא בכלל מן העולם, ובפרט לא מישראל. השלטון כאן שולט באופן אבסולוטי בתקשורת ובמידע, והאזרחים כאן לא פגשו כנראה עיתונאי ישראלי מעולם. אבל אתה שומע כאן גם דעות אחרות, פתוחות יותר, מתונות יותר. The government of Israel and government of Palestinian should be they sitting together and they settle this all problem. You understand me? Yeah. I don't want to be fight with you or I fight with my neighbor. They all sitting in one land. בחרן, המדינה המדורגת במקום ה-23 ברשימת המדינות העשירות בעולם, זאת אולי הסיבה לנהירה של עובדים זרים הנה כמו לכל מדינות המפרץ. יש בבחרן משהו כמו 1,200,000 תושבים, מחציתם 600,000 הם עובדים זרים, בעיקר מהמזרח, בנגלדש, הודו, פקיסטן. רבע מיליון מהם הם הודים ואתה רואה אותם בכל מקום, בעיקר בעבודות השירותים, ניקיון, מלצרות, אפילו במלון. נכון, כשאנחנו פה בבחרן אנחנו רואים עובדים זרים, עוד מסדה תעופה, עוד הדיילות בחברת תעופה המקומית, גם הן זרות, וזה לאורך כל הדרך נותני השירותים, המנקים, אבל אפילו מוכרים כאן בשוק המקומי שמציעים מזכרות מבחרן, הם בכלל מהודו. שלום לואי. שלום גילי, מה שלומך? אני נהדר, תסביר לי איך זה בדיוק קורה? איך אנחנו מדברים בעברית כאן בבחרן? אני לא מאמין. ברוכים הבאים בבחרן. לואי אל-שריף הוא טיפוס מיוחד. הוא בכלל סעודי מג'דה שהחליט להקים כאן פרויקט חינוכי ללימוד שפות והתאהב בשפה העברית. ואני אוהב את השפה העברית בגלל הנביאים. כמו דוד, המלך, כמו ישעיהו, ארמיה, דניאל. ואני מאמין, כמוסלמי, אני... ההמשכיות של נביאי ישראל. הוא פעיל מאוד ברשתות החברתיות ולא מהסס ליצור קשר עם עיתונאים ישראלים. אתה מאמין שיהיה שלום כאן במזרח התיכון? במזרח התיכון אני אינשאללה בעזרת השם יהי שלום עלינו בשנה הבאה ועל ירושלים הבירה של המלך דוד אינשאללה. לבחרן גם היסטוריה יהודית. במרכזה של מנאמה שוכן המבנה הלבן הזה. הוא לא נראה כמו בית כנסת, אבל הוא בית התפילה של הקהילה. היום נותרו כאן בממלכה הקטנה הזו מעט מאוד יהודים. גם בית כנסת יש כאן במנאמה, קהילה. בסך הכל נותרה כ-30-40 יהודים כאן בבחרן, אבל יש להם את בית הכנסת הזה. הוא הוקם לפני כ-100 שנה, והוא שופץ לפני כ-20 שנה בערך. וכמו שאתם רואים, יש פה אנשים שמגיעים לכאן, חגגו כאן את פורים, חגגו כאן את חנוכה. בית כנסת גם במפרץ הפרסי. אתה מכיר את הביטוי לשנה הבאה בירושלים? So next time in Tel Aviv, פעם הבאה בתל אביב. אינשאללה, או בירושלים, אני אוהב אותך ירושלים, הבירה של המלך דוד. אינשאללה. לא מפחיד להסתובב כאן כישראלי בבחרן. אולי הסדנה הכלכלית לא תביא לשום פריצת דרך מדינית, אבל לפחות היא מאפשרת מפגש בלתי אמצעי של אזרחים ערבים במפרץ, עם אזרחים ישראלים כמונו. גילי כהן ומואב ורדי, בחרן.